היי, ברוכים הבאים והשבים לערוץ שלי. אני רוצה לשתף אתכם על פיצ'ר קטן חמוד שחדש שיש בפינטרסט, פינטרסט לעסקים. אז אם משתמשים בעצם בפינטרסט לעסקים, זה בדיוק בשבילכם. אז כמו שאתם רואים, כמו תמיד, אתם בעצם נכנסים לקריאייט, קריאייט הפין, בעצם ליצור את הפין. אז כמו שאתם רואים, אני שמתי ככה את התמונה, שמתי כותרת, מילאתי פה ככה את הפרטים, הוספתי גם האשטגים ושמתי כמובן את הלינק שאותו אני רוצה לקדם ולהביא לו טראפיק. הפיצ'ר החדש שיש, והוא שווה ביותר, כי הוא גם בסרטונים, והוא גם כאילו בתמונות, זה החלק הזה של ה-Alt-Tab Text, שזה בעצם מאפשר לכם בעצם לתאר את הפין הזה, וממש תחשבו על זה ממקום של איך אתם מתארים את זה למישהו, שאתם בכלל לא ראית, הוא לא רואה אתכם, אפילו ברמה של מישהו שהוא, אם עכשיו עומד מולכם מישהו עיוור, איך אתם מתארים לו את זה? אז למשל אני כבר הכינותי מראש, וכתמתי פה משהו שכאילו ברגע שמקליקים, מה מקבלים והכל, עושה את כל התיאור הזה, ממש מסבירה את זה, יעזור לי להגדיל חשיפה בגוגל, להגדיל חשיפה לפין הזה, להביא אפילו דרך זה אולי יותר טראפיק בעצם לאותו לינק ששתפתי, אז למה לא להשתמש בזה? ופשוט כל מה שעושים מפה זה פשוט עושים את הפאבליש, וזהו, וזה מקדם את זה. אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם, נתן לך ככה טיפ מעניין ושווה לדרך. אם אתם אוהבים את התכנים שלי, אז תרשמו לערוץ שלי ונתראה בסרטון הבא.